اوكي يا جماعة، هلا راح نقرا حوار. اخشاب نقرا ديالوج بين سايح بين تيار لסאחד الفندق לבעל המלון. סאחד אמרנו בעבר זה חבר, אבל זה גם בעל משהו. סאחד الفندق בעל המלון. בשלב הראשון في اول مرحلة احنا بس نقرا، רק נקרא, ובעדين נתרגם, ולאחר מכן נתרגם את הדברים. يشمعيل انت راح تكون السايح، يشمعيل انت تيها التيار، وإلي انت راح تقرأ النص. إلي انت تقرأ التكست تبع صاحب الفندق شل بالا ملون. يلا تعالوا ونبدأ. تفضل يشمعيل. مرحبا. مرحبتين، تفضل. عندك أوضة لليلة؟ طبعا. طبعا. كم واحد انتو؟ أنا لحالي. غرفة وفطور 100 شيكل. 100 شيكل. 100 شيكل. طيب تفضل. هذا المفتاح. شكرا. ممتاز، מצוין. الآن راح نترجم. עכשיו נתרגם. أول إشي דבר ראשון, قلنا אמרנו סאيح. מה זה סאيح? ישמעאל? סאيح זה אורח. זה תייר. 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 סאيح תייר. מרחבה. מרחבה זה שלום. שלום. מצוין. אלי, מה אמרנו שזה סאחב אל-פונדוק? סאחב אל-פונדוק, בעל המלון. בעל המלון. כשהוא אומר מרחבתן, למה הוא מתכוון? מרחבתן, מרחבה. זה תשובה למרחבה. נכון, תשובה למרחבה. שימו לב לתן כאן. הסיומת אין הזאת היא סיומת של זוגי בערבית. הוא יחל לך מרחבה אחת, אתה מאחל לו שתי מרחבות, מרחבתן. כל דבר שיש לו אין בסוף זה משהו זוגי. כלב, כלב, כלבן, שני כלבים. אוקיי? תפדל. תפדל, בבקשה. בבקשה. ישמעאל, ענדק אודה להלילה? יש לך חדר ללילה הזה? מצוין. אודה, חדר. הלילה זה קיצור של הדי לילה, הלילה הזה. שימו לב להל הזה, זה קיצור של הדי אל. אוקיי? הדי ועל הידיעה. אוקיי. אלי, טבען. כמובן. כמובן. כם ואחד אנתו? כם ואחד, כם זה כמה אחד אתם. אוקיי, מילולית כמה אחדים אתם, אבל המשמעות של זה כמובן בעברית תהיה כמה אתם, פשוט מאוד. כמה אתם. כם ואחד אנתו, כמה אתם. אוקיי? התייר עונה, אנא לחאלי. אני לבדי. אני לבדי, מצוין. לחאלי, לבדי. חל, מה המשמעות של המילה חל? מצב? נכון. המשמעות של המילה חל היא מצב, אבל כשאומרים אנא לחאלי, אני לבדי. מה המשמעות של המילה חל בחטא מלוכלכת? דוד או דודה. נכון. שימו לב, יש לנו, כמו שראינו כאן, יש לנו חל, שזה מצב, יש לנו חל, שזה דוד מצד האמא, ויש לנו חל קצר, שזה מצב, שזה פתרון. פתרון. חל פתרון. חל ארוך מצב, חל ח' למד פתרון. בואו נחזור לטקסט. אז בעל המלון אומר, טבען, כם ואחד אנתו? כמה אתם? התייר עונה לו, אנא לחאלי, אני לבדי. בעל המלון אומר, אלי,
ופטור 100 שקל. גוף, אני לא זוכר מה זה, הוא אפילו ארוחת בוקר, 100 שקל. אוקיי, בוא ננסה להבין רגע מההקשר. מה זה יכול להיות? נראה לי שזה חדר, אבל נכון. ראינו שכבר חדר זה אודה. מצוין. אודה ורורפה זה אותו דבר, שניהם זה חדר. אוקיי? רורפה ואודה זה אותה מילה. רורפה ופטור 100 שקל. אמרנו פטור ארוחת בוקר. פטר, הפועל פטר זה שבר את הצום. בלילה אנחנו כולנו צמים. פטר זה שבר את הצום, ומכאן נגזרת לנו פטור ארוחת בוקר. יש פתגם בערבית שאומר שם 40 יום ופטר על הבסלה. שם 40 יום זה שבר את הצום עם בצל. עשה משהו הרבה זמן, אבל התוצאה הייתה מאוד לא מספקת. הדייר עונה, טייב, תפדל, ישמעאל. טוב, בבקשה. בבקשה, כך הוא אמר לו, חדר וארוחת בוקר 100 שקל, הדייר עונה לו, טוב, בבקשה, כך. בעל המלון אומר, הדר מובטח. אלי? הנה המפתח. הנה המפתח, זה המפתח. והדייר אומר בסוף, ישמעאל, שוקרן. תודה. ואלי, אם הוא היה צריך לענות לו, מה הוא היה עונה לו? אפואן. אפואן. עפואן, מצוין.